צהריים טובים לכולם, או לכולם, כמו שצריך להגיד. אנחנו פה במסגרת היוזמה הברוכה של זאפה והקריה האקדמית אונו, מתכבדים לפתוח את הפאנל הראשון, פאנל על זכויות יוצרים. אני אולי ניקח כמה דקות להציג את הנוכחים. אני אתחיל בעצמי, בחוסר נימוס מסוים. שמי אלי נחום, אני עוסק 40 שנה בתחום של קניין רוחני, עם דגש על זכויות יוצרים, עם דגש על נושא המוזיקה בעיקר. אני יועץ, מלווה אומנים, והייתי מעורב, אני חושב, ברוב הדברים שקרו פה במוזיקה ב-40 שנה האחרונות. אני גיטריסט, יש לי הרבה, אני אוהב לדבר על עצמי יותר מדי, ואין לנו הרבה זמן, אז אני רוצה לקצר שנוכל לדבר על העניין יותר. תודה. שלום, אני עמית שיין, אני חושב שאני הכי צעיר פה, מתמודד עם... אתה הכי צעיר גם. מנהל אמנים בתחום בערך 10 שנים, מתעסק בזכויות יוצרים, בהפקה. שלום, אני דורון מדלי, אני פזמונאי, אני חבר של יאיר, ו... אני פה כי אני מבין מאוד בזכויות יוצרים כנראה, נכון אלי? נכון מאוד. אז נעים מאוד, יאיר ניצני, אני מוזיקאי ועוסק בזמני הפנוי בזכויות יוצרים ובייצוג יוצרים לעולם הסרטים והפרסום. שלום רב, אני יוריק בן דוד, שלא שומע את עצמו. אני מנכ״ל אקום, התחלתי כמוזיקאי, כזמר, כותב ומלחין בעיקר ומעבד מוזיקלי. אני חי את התחום הזה, נושם אותו, הולך לישון איתו, קם איתו בבוקר ומיד נבחח אם זה ככה. אני מיכאל תפוח קוראים לי, ובמשך השנים האלה אני מנהל קריירות של אומנים, גם מבצעים וגם יוצרים, והיום אני שותף במשרד בוקינג להופעות המון ווליום. צהריים טובים, שמי אברהם ננטל, אני מלמד בקריה האקדמית אונו בבית הספר למוזיקה דיני זכויות יוצרים. הרקע שלי הוא קניין רוחני במובן הרחב של העניין. בשנים האחרונות אני מתעסק הרבה במוזיקה, ובעיקר בקשר שבין מוזיקה למזון. אנחנו נדבר היום על נושאים, בעיקר על נושאים שקשורים לשקה שבין עיסוק במוזיקה לבין מה שנקרא תעשיית המוזיקה. זאת אומרת, איך אומנים עומדים או צריכים לעמוד מול הצורך לקחת את האומנות שלהם ו... לחיות ממנה, להתפרנס איתה, או אפילו אם אפשר להגיד להמשיך להתקדם איתה בלי שהם צריכים לפשוט את הרגל, מה שהרבה פעמים כמעט קורה. יחד עם זה אני מוכרח להגיד שאני חייב להתחיל בנושא שאנחנו לא נתמקד בו היום, הוא פשוט עלה על סדר היום, וזה הנושא של לאחרונה, הוא הנושא של העתקה, או כמו שאוהבים לקרוא לזה בתקשורת, גניבה של שירים אחד מהשני. ומה שעלה עכשיו על סדר היום זה דיון בבתי משפט האמריקאים לגבי הטענה של להקה שנקראה להקת ספיריט, יותר נכון היורשים של מי שהיו חברים בלהקה ומי שהיה חבר בלהקה וחיבר את השירים שלה. והתביעה היא נגד לד זפלין על כך ש-Stairway to Heaven, כן, המדרגות לגיהנום, זה בעצם גנוב מקטע מוזיקלי. אם אולי עלו לגיהנום, גן עדן הזה עלול להפוך לגיהנום באמת. האם, ועל טענה שהליין הבסיסי של מדרגות לגן עדן בעצם גנוב מקטע של להקת ספיריט, קטע מוזיקלי שנקרא טאורוס. להקת ספיריט הייתה להקת חימום של לד זפלין שנה שנתיים, ועד לאחרונה, עד לפני כמה שנים, בטוח שהיה
בין מביני דבר היה דיבור על זה שהשיר הזה באמת הושפע מהשיר של מהקטע המוזיקלי של להקת ספיריט. אם היו שואלים אותי הייתי אומר שאולי זה בהשראה של השיר, אולי זה, אבל אני לא חושב שאפשר להתייחס לדבר הזה כאל גניבה או כאל העתקה, כי אם זה העתקה אז אפשר באמת לקחת את כל המוזיקה ולהתחיל לבדוק באחד לאחד אם זה המבחן של העתקה, ואז יהיה בלגן שלם כמו שאומרים. מציין את השנים, אלה. סליחה? מתי זה היה? מתי? So Way to Heaven? כן, זה היה סטיירווי טו הבן כולם, שנות ה-60, כאילו. עד היום אף אחד לא עשה עם זה שום דבר, רק לאחרונה יורשים. עוד לא. פייג' ידוע כפלגיאט ידוע. כן, אז לא, זה בכלל, הרי, בואו אני אתן לכם סיפור אחר, שבזה אני אסיים ככה את הנגיעה בעניין. אני לפני כן רק אגיד שהתחושה היום, אצל אנשים שעוסקים בתחום, שיש פה איזה סכר שמתחיל להיפרץ, ואם הוא ייפרץ, אז אנחנו נהיה פה עדים לשורה ארוכה של תביעות על העתקות, כי הרף נראה כאילו הרף הורד. היה עכשיו גם משפט תבוא גם את מרווין גיי, וזכו בזה $7 מיליון, על משהו שהוא בעצם דומה יותר בהקשר של הגרוב והקצב והטיפוף, יותר מאשר ממש המלודיה. אבל אני רק מסיים את זה באיזה סיפור שהיה לפני 20 שנה, נדמה לי זה היה במלודי מייקר, כתב שלהם בא לאיאן אנדרסון מג'טרו טול, ואמר לו, תשמע, להקת האיגלס היו להקת חימום של ג'טרו טול 8-9 שנים, והם שמעו על הבמה מטבע הדברים שיר שאתם שרים שנקרא We Used to Know. עכשיו תקשיב, הוא אומר לאיאן אנדרסון, כן, תקשיב לשיר הוטל קליפורניה, לא אחר, ותראה שהוא בעצם גנוב מהשיר שלך. אז התשובה שלו הייתה כזאת, היא התחקה לשלושה חלקים. קודם כל הוא אמר, תשמע, קודם כל אני לא חושב שזה נקרא לגנוב. כל אחד שלוקח גיטר על היד אחרי כמה חודשים יגיע להרמוניה שיש פה, וזה לא נקרא שגנבו. דבר שני הוא אמר לו, אם זה נקרא גניבה, אז כל מה שאני עשיתי עד היום כולו גנוב מבאך ומבטהובן מכל המלחינים הזה, אני יכול למצוא לך דמיון גם. ודבר שלישי הוא אמר, שמע, זה הוא שאל אותו הכתב, מה, אתה לא הולך לתבוע אותם? הוא אומר, לא רק שאני לא הולך לתבוע אותם, זה מאוד עושה לי כבוד שאתה חושב שהשיר שלהם מושפע מהשיר שלי. אני חושב שעבר איזה משהו על כל התעשייה מאז שאיאן אנדרסון אמר את זה, שזה אולי שייך יותר לאיזה עידן תמימות שהיה לנו פעם במוזיקה, והחיים הקצת שניים יותר ויותר קשים בעולם הזה, כנראה גורמים לאנשים לצאת עכשיו ולהתחיל לתבוע זכויות על נושאים שבאמת עבר זמן רב מאז. זה, רציתי רק לספר על הדבר הזה, ואני אשמח, אתה רוצה להגיד את זה משהו? לא, רק לשאול אם יהיו גם שאלות. אם יהיו גם שאלות? כן. בוודאי. יוריק, אני רוצה באמת להתחיל איתך. אני בעבודה שלי נתקל הרבה בשאלות של אומנים, שאלות ותהיות לגבי מה בדיוק קורה עם הכסף שאקום גובה? איפה הכסף הזה? איך הם מחלקים אותו? למה במדיה פורסט אני רואה ששמעו אותי ככה ובאקום מדווחים ששמעו ככה? חשבתי לעצמי שזה יכול להיות הזדמנות טובה בשבילך. קצת להגיד לנו איך לאנשים שמתעניינים בזה. אתה רוצה גם להשאיר זמן לאחרים? הכל יעבוד כמו שצריך. טוב, אני אנסה באמת לתמצת את הדברים. אקום הוא ארגון ללא מטרות רווח, שכל המטרה שלו זה שהוא צינור להעברת כספים לבעלי הזכויות. בעלי הזכויות הם היוצרים, אלה שיצרו את השירים או את המוסיקה או את הספרים, כי באקום חברים גם מלחינים, גם משוררים, גם פזמונאים, גם סופרים ומולים למוזיקה, שהם אינם יוצרים אלא הם חברים בארגון מתוקף זה שהם בעלי זכויות יוצרים. אני אגיד בפשטות שאנחנו בדיון על זכויות יוצרים, ואני אגיד רק בפשטות שזכות היוצרים או זכותו של היוצר שניתנה לו במתנה על ידי המחוקק היא הזכות להתיר או לאסור את השימוש ביצירה. כלומר רק היוצר עצמו, מי שכתב את היצירה, הלחין אותה, רק הוא רשאי להתיר את השימוש ביצירה שלו, אוקיי? והחוק מונה כל מיני שימושים שאנחנו חייבים לבקש את רשותו של היוצר כדי לבצע את השימושים הללו. זה המהות. עכשיו, אקום מקבלת לידיים מהיוצרים את הזכויות האלה. למה זה ככה? כי כל תחנת רדיו, לפי החוק שכרגע הבנתם מה משמעותו,
כל תחנת רדיו וכל שדרן שרוצה לשדר יצירה חייב בעצם לפנות ליוצר, ואם יש מה לעשות שני יוצרים או שלושה יוצרים לפעמים או להקה שלמה, צריך לפנות לכל אחד מהיוצרים הללו ולבקש את רשותם כדי להשמיע את השיר. ברור שזה לא מעשי, זה לא ריאלי, תארו לכם שכל מפיק טלוויזיה עכשיו הרגע הוא, יש לו איזה חתיכת חלון שהוא צריך להשמיע משהו, הוא צריך להתקשר קודם, לבקש רשות וכו'. לכן בעצם קיים הארגון הזה ששמו אקום, כל היוצרים נכנסו אליו פנימה ואמרו, אוקיי, אקום, אתם תיתנו רישיונות לכל הגופים שרוצים להשתמש ביצירות שלנו, בצורה כזאת אקראית, או נגיד כדוגמת תחנות רדיו, כדוגמת טלוויזיות, כדוגמת חברות סלולר, שמשמיעות או שיש להם שירותי השמעת מוזיקה, כדוגמת בית קפה שמשמיע מוזיקה, ולמעשה תארו לכם, אתם יושבים בצורה תמימה ושותים כוס קפה והבית קפה משמיע מוזיקה, למעשה, לא לכאורה, למעשה, כל השמעה כזאת הוא היה צריך לבקש רשות מכל אחד שכתב את היצירות שהוא משמיע. לכן בעצם כולם, כל המשתמשים האלה, אנחנו קוראים להם משתמשים, פונים לאקום, מקבלים רישיון, זה נקרא רישיון סמיכה, שמאפשר להם להשתמש בכל היצירות שקיימות על המדף, להשמיע אותן, וכמובן הם מקבלים את הרשות לעשות את זה בתמורה לתמלוגים שהם משלמים. בין היתר, הם לא רק צריכים להעביר את הכסף, הם גם צריכים להעביר דיווחים באילו יצירות הם השתמשו. אקום אוספת את שני הדברים האלה, את היצירות ואת המידע אל על איזה יצירות הושמעו, ולפי המידע הזה במאגרי אקום יש את הפירוט בדיוק, זה כמו רישום בטאבו או רישום במקרקעין, לכל יצירה יש את הבעלים שלה, לכל גרסה של יצירה יש בעלים נוספים וכולי וכולי, וכך אקום בעצם יודעת למי היא צריכה, על פי המאגרים שלה, יודעת למי היא צריכה לחלק לפי הדוח הזה שהיא קיבלה מבית הקפה הזה או משירות השמעות כזה או מתחנת רדיו אחרת. בנוסף, מה שאקום עושה, במקומות שבאמת קשה מאוד לקבל את המידע, קחו לדוגמה תחנות רדיו, זה מידע עצום וזה כל הזמן יש תחנות שמשמיעות ללא הרף שירים, שלא לדבר על תחנות אינטרנטיות, שלא לדבר על יוטיוב. אז מה שאנחנו עושים זה אנחנו מקבלים דוחות ממוחשבים מהתחנות האלה ומנתחים אותם אצלנו, יש, פיתחנו שיטות של מאצ'ינג, אנחנו מקבלים אקסל או איזשהו דוח בפורמט כלשהו, ויש לנו שיטות שעושות מאצ'ינג לדוחות שקיבלנו לאינפורמציה שיש אצלנו במאגרי המידע. וכשהבנו שגם זה לא תמיד מועיל, אז פשוט הקמנו מערכות משלנו לפענוח אוטומטי של תחנות רדיו. זה נשמע פשוט, זה לקח כמה זמן לפתח את זה, המערכת פשוט מאזינה לתחנות הרדיו, היא יודעת בדיוק לזהות את ההקלטה, במידה וזאת הקלטה קיימת, היא מזהה את ההקלטה, וזה מתחבר מיד למאגר המידע, ההקלטה הזאת נשלחת לחלוקת תמלוגים. כשלא יודעים, אז זה עובר ניתוח ידני, מישהו שומע את זה, מנתח את זה, כותב זה של זה ושל זה, פותח רשומה חדשה במאגר המידע, ואז יודעים למי לחלק את זה בפעם הבאה שזה משודר. וכולי וכולי, יש הרבה מאוד מערכות מידע שאנחנו עובדים דרכן ואיתן, סתם לדוגמה אולמי שמחות, חתונות, אנחנו מקבלים ממש מחלק מהדי-ג'אים, אנחנו מקבלים פיד מהמחשב שלהם, ששופך את כל המידע שהם ניגנו במהלך החצי שנה, לכל מחשב אישי שלנו אגב יש את הדבר הזה שהוא שומר על ההיסטוריה, אז אנחנו פיתחנו את הדרך להיכנס לתוך המחשב, לשאוב את כל המידע הזה, ואז אנחנו יודעים גם לנתח איזה יצירות הושמעו באולמי שמחות וכו'. אנחנו משתמשים גם באקספרטים, במומחים בכל תחום, יש לנו מומחים לתחום האתיופי, מומחים לתחום הרוסי, מומחים לתחום מוזיקה אלקטרונית, מומחים לתחום מוזיקה זמר עברי, מומחים לתחום ריקודי עם וכו'. גם אלה אנחנו לא משתמשים באנשים קבועים, אנחנו מדי פעם מרעננים ומחליפים אותם. זהו, זה מידע
עצום ורב, שמחולק במדויק לכל כתובת שגילינו. עכשיו, אם חלילה לא גילינו, אנחנו לא מתייאשים, אנחנו ממשיכים לחפש, יש צוותים שזאת העבודה שלהם. אני צריך להזכיר כאן שאנחנו לא מטפלים רק במוזיקה ישראלית, אלא כמעט בכל המוזיקה העולמית, הייתי אומר כ-95% מהמוזיקה העולמית. אנחנו בהסכמים הדדיים עם אקומים בכל העולם, ולכן גם היצירות הזרות מזוהות אצלנו. יש לנו, אנחנו מחוברים מטבע הדברים למאגרים בינלאומיים של האגודות האחיות שלנו בחול, וכך בעצם היום עם השנים מתפתח יותר ויותר מאגר עולמי כזה, שגם היצירות הישראליות עכשיו יזוהו כשנגיד שיר של טיסלם, זה קפץ לי לראש עכשיו משום מה, השיר הזה יושמע בפריז באיזשהו מקום, והאגודה האחות שלנו לססם בצרפת תחפש אותו, אז היא תמצא והיא תדע שזה טיסלם והכסף יגיע לישראל. אנחנו עובדים על מקסימום עמלה של 20%, בתחומים מסוימים אנחנו גובים עמלה פחותה יותר, סתם לדוגמה בכל מה שקשור לזכויות מכניות, שזה תקליטים וכו', איפה שנוגע לרשות להעניק את הרשות להקליט את היצירה, שם אנחנו גובים מקסימום 15%, יש תחומים שאנחנו גובים 5%, יש תחומים שאנחנו גובים 9%, התקרה היא 20%. יכול להיות שנחזור לזה אחר כך. דורון, בוא באמת ספר לנו קצת, בתור בעל ניסיון בתחום של מוזיקה שמשמיעים באולמות שמחות, אני חייב להגיד שלפעמים אני רוחחה שורה על רחבת הריקודים שם. זה להתחמק ממני, מה שנקרא. כמה אנשים בקהל הם חברי אקום או יוצרים? תרימו שנדע אם אנחנו מדברים. אוקיי. אני אפתח ואגיד שיש איזושהי נטייה לחשוב שאקום הם גנבים, אני אדם מאוד בוטה, אקום הם לא גנבים, זה השירות הכי טוב שבן אדם יכול לאחל לעצמו בתור יוצר. אני אומר לכם את זה, אני חבר אקום כבר למעלה מ-10 שנים, ואקום בשנים האחרונות, כל מה שיוריק תיאר, דרך אגב זה תהליכים שקורים ממש כרגע בשנים האחרונות, הרעיון של לעבור מכסף שנכנס בצורה כללית ואין לו באמת יד, זאת אומרת השקל הזה לא שייך ספציפית אליי, לעידן שבו מנסים שכל שקל שנכנס לפחות ילך באמת למי שזה מגיע לו, למשל באולמות השמחה. אני מתמודד בשלוש שנים האחרונות עם וואטסאפים מדי ערב שמתחילים בחצות, איך יכול להיות שכל החתונה הזה שירים רק שלך וזה, אתה יודע, אתה בטח מיליונר. כן, תודות ליאיר. בדרך, בדרך. בקיצור, אני בדרך, כן. קודם כל, מנסים להבין ממני, נגיד זוג שהתחתן השבוע אמר, בשביל מה שילמנו לאקום את ה-215 שקל, למה יכולנו פשוט להתכזז איתך על הצ'ק או לתת לך את כל הכסף. אז זה שיש 7-8 שירים שלי בכל אירוע, זה לא אומר שכל ה-300 האחרים לא מגיע להם את הכסף, החל מהקבלת פנים וכלה בטרנסים הקשים שיש בסוף האירוע. נקודת המוצא היא שבית המשפט הודיע לדי-ג'אים לפני כמה שנים שהם לא יכולים ללחוץ פליי אם אין להם אישור אקום. אני צודק, יוריק? יש את הדי-ג'אים המאוד מתקדמים שבאמת עושים את מה שיוריק תיאר כרגע, שמעבירים את הדיווח. היה פעם ועידת די-ג'אים שהייתה מעדכנת באמת מה השירים אחת לכמה חודשים, כי הרי כל האירועים פחות או יותר הם אותו דבר. אחת לכמה חודשים הפלייליסט משתנה. בסופו של דבר, התפיסה שהמוזיקה שנמצאת באוויר, אם אני מסתובב בקניון, אם אני נמצא בפאב, או אם אני נמצא בחתונה, בת מצווש, בר מצווש, כל הדברים האלה, היא פשוט נשארת באוויר והיא לא שייכת לאף אחד, היא תפיסה מוטעת. ליוצר בישראל, ושימו לב, זה דבר מהפכני מה שאני הולך להגיד, מותר לנו להיות מצליחים, ומותר לנו להרוויח כסף ממה שאנחנו עושים, מותר לנו לא להיות מסכנים ולגמור את החיים באולפן שישי באיזה כתבה על המסכנות שלנו, מותר לנו לעשות כסף. עשינו משהו, זה לא נס, זה לא רק בעזרת השם, כפי שאני אומר לזמרים מזרחיים רבים שאני עובד איתם, לא הכל בעזרת השם, לא ההצלחה ולא הכישלון, חלק בעזרת השם זה נחמד, אבל אי אפשר להתייחס לכסף, אם השם רוצה אז הכסף מגיע, ואם הוא לא אז הוא לא. יש כסף, הוא מדויק, ואפשר לדייק אותו עוד יותר, כדי שאני יקבל את מה שמגיע לי מתוך מה שאני עושה.
מיכאל, אתה, אנחנו מכירים כבר, אני חושב, 40 שנה, ושהתחלנו, שהכרנו בתחום, הכרנו שנינו כשניים שעוסקים בתחום, כל אחד ממקום אחר, העולם היה שונה לגמרי. בוא תתאר לנו איך אתה רואה היום, כמי שבאמת עם ניסיון רב בניהול אומנים, איך אתה רואה את היום את המרכיב של הזכויות יוצרים, לא רק של אקום, גם של הפדרציה, שזה מילת קוד שכולם כבר יודעים, לפני 10 שנים אף אחד לא ידע מה זה, איך אתה רואה באמת את המשקל של זה בחיים הכלכליים של אומן, או בניהול של אומן, או ב... יש באמת שינוי, שהוא בעצם גידול של ה... קודם כל של המודעות לנושא של זכויות יוצרים. יש, כאילו, המשקל שאומן היום, אם לוקחים את האומנים המבצעים, שעם השנים חלק גדול מהם הם סינגר סונגרייטרס, זאת אומרת, הם גם היוצרים של היצירות שהם מבצעים, החלק של זכויות היוצרים הפך להיות חלק גדל והולך בתוך התמהיל הכלכלי שלהם. זה נובע קודם כל מזה שהמוזיקה היא באמת אושיות של החיים שלנו, ומאז ימי הטרובדורים ועד היום זה רק הולך ומתרחב. ומה שקורה בשנים האחרונות זה שגם בגלל הטכנולוגיה המתפתחת, וגם כמו שיוריק ציין, בטכנולוגיה שהיא נותנת שליטה ומודעות גדולה לדבר הזה, הכסף שמגיע לאומנים מהתחום של היצירה מתחיל להיות גדל והולך. אלי ציין את נושא הפדרציה. מה שקורה קודם כל זה בהתפתחות הטכנולוגית יש פחות ופחות משקל לחברות התקליטים בתוך האמצעי שדרכו בעצם האומן מקבל את זכויות היוצרים שלו, כי אם משמיעים שיר ברדיו, מישהו צריך להקליט אותו, מישהו צריך להפיץ אותו, מישהו צריך שהוא יגיע לשם. היום לאומנים יש חלק הרבה יותר גדול במקום הזה. חלק גדול מאוד מהאומנים הם הבעלים על המאסטר, הם מקליטים בכוחות עצמם, אם זה בבית או אם זה באולפנים ביתיים. הם הופכים להיות לבעלי המוצר שהיצירה היא המקור שלו, והם מתחילים, כאילו, אלי לא הרחיב, כאילו, אבל יש זכויות יוצרים על המוצר עצמו, על הנושא קול, מה שנקרא, אם זה תקליט, אם זה דיסק, אם זה קסטה בעבר, על כל דבר כזה יש תמלוג, אם זה במחירה או אם זה בהשמעה, והאומנים מתחילים להיות מודעים לזה שהם חלק מהבעלות, או אפילו מחזיקים את כל הבעלות גם דרך מה שאקום שומר על הזכויות שלהם, וגם מה ש הפדרציות למיניהם, אם זה הפדרציה, אם זה הפיל, האומנים נהנים מזה באופן ישיר. אפשר להזכיר גם את הזכויות מבצעים, את אשכולות ואת אילם, שבשנות ה-80 לא היה בכלל זכות לקבל תמלוגים עבור ביצוע, וזה גם הפך להיות מרכיב בהכנסות של האומן, אומנם יותר צנוע מהפדרציה והאקום, אבל עדיין מרכיב. בקיצור, המרכיב הזה הוא גם הופך להיות לנושא למסע ומתן ולדיון גם עם חברות התקליטים. כאילו חברות התקליטים באיזשהו אופן, בגלל שיש פחות ופחות מכירה של המוצר הפיזי, הם קוראים לעצמם חברות מוזיקה.
וגם הם רוצים שיהיה להם חלק בתוך המסחר בזכויות היוצרים. והיום כשאומן חותם עם חברת תקליטים, חברת התקליטים רוצה נתח גם מזכויות היוצרים שלו ככותב, וגם מצד שני הם מחלקים איתו את הזכויות של הפדרציה שהן זכויות על המוצר. בקיצור, המשקל של כל הדבר הזה של זכויות יוצרים, כן, הולך ו... נהיה הרבה יותר משמעותי בהכנסות, בתמיל הכלכלי של ההכנסות של האומן. יאיר, אנחנו יודעים שיש הרבה אנשים כמוני שעוסקים בתחום המוזיקה, שהם באו מעולם של מוזיקאים, ואתה זכית, ואתה עד היום משלב גם את היותך האומן, עם תיסלם, לפחות, וגם את הנושא של ממש הארדקור של הביזנס של המוזיקה. בוא תספר לנו קצת, אולי תתייעץ לנו קצת, איך אומן יכול להיעזר בדברים שאתה עוסק בהם כדי להתפרנס. אז התחום שבו אני מתעסק ב-20 שנה האחרונות בבית הזה של העסקים בתחום המוזיקה, זה המכירה של שירים לשימוש בסרטים ופרסומות. והיום עסקה טובה בפרסומת טובה לשיר, לא חייב להיות טוב השיר, יכולה להביא הרבה יותר כסף מהרבה מאוד השמעות ברדיו ומכירות של דיסקים. כי אם אנחנו מדברים סתם כדי לסבר את האוזן על עסקה שיש בה נגיד שימוש בפרסומת לשיר לחצי שנה של 150 או 200 אלף שקל שמוכן לשלם לקוח שרוצה להשתמש בשיר בפרסומת לאיזשהו מוצר, אז להגיע ל-200 אלף שקל בהשמעות ברדיו זה לוקח איזה 20 שנה בערך. אז אפשר לעשות את זה יחסית מהר כשעושים את זה לפרסומת. צריך להיט גדול, כן. אבל כמובן, כפי שאמרנו, הכל זה מלמעלה, ואין לנו שליטה על זה. עכשיו, אז איך זה עובד בעצם? אנחנו לפעמים מייעצים לחברות פרסום או ללקוחות איזה שיר מתאים לאיזה פרסומת. זו דרך אחת. הדרך השנייה זה שהמשרד הפרסום מגיע אלינו ואומר, יש לנו איזה שיר שאנחנו רוצים לפרסומת. יכול להיות שיר ישראלי או לועזי. או שיש כל מיני יועצים מוזיקליים כאלה ואחרים. בדרך כלל משרדי הפרסום והלקוחות באים לתהליך הזה עם כמה שירים בראש. הם לא רוצים להיות מבוססים רק על שיר אחד, אז יש להם 3-4-5 שירים שהם רוצים לבדוק אותם, ואז מתחיל תהליך של בדיקה. אנחנו מבררים מי בעל הזכויות ביצירה, כי הרבה פעמים זה יכול לעשות הרבה בלגן, כשאתה חושב ששיר מסוים נקרא ככה, אבל הוא נקרא אחרת, ואז אתה מברר את הזכויות שלו ומסתבר לך שלא ביררת את השיר הנכון. כי יש הרבה שירים שנקראים I Love You, ואם אתה חלילה וחס הולך והרבה פעמים אנשים עושים טעויות, הם חושבים שהשיר הזה אוף גוזל זה של אריק איינשטיין, לא, כתב את זה מיקי גבריאלוב. למשל הפרסומת שאנחנו עושים כבר 15 שנה ברצף, זה השיר בוא הביתה של תנובה. זאת אומרת, תנובה לא כתבה את השיר, בוא הביתה של שולחן, השיר הזה הוא פרסומת של תנובה, אנשים כבר לא זוכרים. וזה גם לא של שלום חנוך. אבי קורן, יפה. אז נאמרו פה מלא שמות, אבל את השיר הזה כתב מישהו בכלל באמריקה. זה שיר אמריקאי שנקרא Sunday Morning. די, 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 אבל הנה. ויש איזה גברת אחת שיושבת באמריקה, והיא כבר 15 שנה מקבלת מפה צ'קים, היא לא מבינה למה. וזה השיר, זה השיר. אז זה השיר בוא הביתה. אז אם אתה לא עושה בדיקה מסודרת ואתה הולך לשול אחן, אומר לה כמה את רוצה בשביל בוא הביתה, היא אומרת 50 שקל וגמרת את הסיפור, אבל בעצם היא לא בעלת הזכויות. אז העניין, תהליך הבירור הוא מאוד מדויק. והדבר הדבר הבא שקורה זה שבעצם אתה צריך לתת לבעל הזכויות, ככל שהוא מסודר יותר, את כל הפירוט המאוד מאוד מדויק של השימושים שאתה רוצה לעשות עם השיר שלו בפרסומת. וזה אומר ככה, באיזה מדיות תהיה הפרסומת? האם זה בטלוויזיה, האם זה ברדיו, האם זה באינטרנט, האם זה בשילוט חוצות, האם זה, כי בשילוט חוצות אמנם אין מנגינה, אבל אפשר לכתוב בגדול בוא הביתה לתנובה, זה עדיין שימוש מסחרי.
יגידו לכם מישהו, כן, אבל בוא הביתה זה מילה שאפשר להשתמש בה באופן חופשי, נכון, אבל אם הפרסומת בטלוויזיה היא עם המנגינה של בוא הביתה, אז אתה צריך גם לשלם על הפרינט, מה שנקרא. אז אתה צריך להגיד את כל השימושים, אחר כך אתה צריך להגיד את התקופה. כמה זמן אתה רוצה להשתמש בזה? חודש, חודשיים, שלושה, שישה חודשים, שנה וכן הלאה. כמה שניות הפרסומת? האם משנים את המילים בפרסומת? האם מתרגמים את הפרסומת? מה התסריט שבו משתמשים בשיר? כי יכול להיות שהאומן או היוצר שכתב את השיר אומר לעצמו, רגע, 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 אם רואים בחורות ערומות, אני לא רוצה להיות בפרסומת הזאת. לא מתאים לי. אם זה סרט על BDS, על רצח עם, על לא יודע מה, לא רוצה, זאת אומרת, אתה צריך לאשר את השימוש, כי יש לך את הזכות הזאת. וכמובן, בשלב האחרון מגיעים לכסף, ואז יש רצונות חופשיים. כל אחד יכול להגיד איזה סכום שהוא רוצה, אין תנך בדבר הזה, אין מחירון בדבר הזה. סדרי גודל, יכול... כפי שאמרתי, זה יכול לנוע בין 20,000 שקל לשימוש נגיד ברדיו, לעד ל-200,000 ו-300,000 שקל תלוי לכמה זמן ואיזה שיר, ואין דינו של נומה נומה עמק כדינו של דרך השלום. דרך השלום. כן. ותלוי כמובן מתי רוצים את השימוש הזה, כי יש הרבה פעמים שרוצים שיר ישן כי זה נורא מתאים. הרבה פעמים היוצרים רוצים להבין בדיוק איזה שימוש עושים בשיר שלהם, כי הם מבינים החיבור לשיר הוא כל כך חזק שהם יכולים להרשות לעצמם לבקש אפילו עוד כסף. פה אנחנו נכנסים כמובן לתמונה, וזה התמחות. אתה צריך לדעת, להבין את השוק הזה, להכיר את הלקוחות, להכיר את היוצרים, ושיהיה לך בראש, ולי אין הרבה דברים בראש, יש לי רק שירים בראש, ואני יודע לשלוף את השיר הנכון לפרסומת הנכונה. זה פחות או יותר מה שיש לי. אכן אתה יודע. אני רוצה רק להזהיר את הקהל, שלא תשתמשו בשיר אגדו, אגדו דו דו, כי זו יצירה מוגנת. מישהו טעה והשתמש בה לאחרונה, זה חם מהתנור. כמו כן, הוא גדול, הוא גדול, הוא גדול, להיזהר, זה גם מוגן. וגם השיר, יש הרבה דוגמאות. גם השיר, נה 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 נה, נה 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 נה, יש שיר כזה. זה נקרא קיסים גודביי. עמית, אתה יודע, התחום שיאיר מדבר עליו הוא מצד אחד תחום מאוד כלכלי של ענף המוזיקה, ומצד שני הוא דווקא מבחינה משפטית הוא מבוסס על דבר שנקרא זכות מוסרית, שהיא הזכות שהאומן, זכות מוסרית למי שלא יודע, יש לה שתי רגליים, רגל אחת שהזכות של היוצר, סליחה, לקבל קרדיט על היצירה שלו, והזכות השנייה שלא יפגמו ביצירה, שלא יעשו בשימוש פוגעני, שלא יחתכו אותה, שלא יעוותו אותה, וזה בעצם הבסיס כמעט העיקרי לרעיון הזה שאומן יכול להרשות שהשיר שלו יהיה פרסומת של חברת אוסם למשל, שזה לא מובן מאליו, וזה גם לא יוריק יכול להרשות ולא אף אחד בעולם, כי הזכות המוסרית היא זכות אישית של היוצר שלא ניתנת להעברה, לא לאקום ולא לאף אחד אחר, ניתנת לוויתור במקרים מסוימים, אבל לא ניכנס לזה. עמית, מה... אני אכנס לזה. אכנס לזה, כן. שאלי התקשר אליי שבוע שעבר, שאל אותי על מה אתה רוצה לדבר, אני אמרתי שאני רוצה לדבר על הזכות המוסרית, בעיקר בגלל מה שבאמת נאמר כאן עכשיו, שרוב האנשים דיברו פה על הזכויות היוצרים מההיבט הכלכלי שלהם. זאת אומרת, זכות יוצרים זה זכות שניתנת להעברה, כלומר שניתן לסחור בה. אתה יכול לבוא לחברת תקליטים ולהגיד אני רוצה כסף בשביל לתת לכם את הזכויות בהקלטה או במאסטר. אני יכול לבוא למול ולהגיד לו אני רוצה כסף בשביל שאתה תקבל זכויות ביצירה שלי. אבל הזכות המוסרית זה משהו שאינו ניתן להעברה. זה משהו אישי של היוצר, זה משהו שרק הוא באמת יחליט לאיזה תכנים הוא רוצה לשייך את המוזיקה שלו. זה משהו הרבה יותר עמוק, אני חושב, מסחר ביצירות. נכון, גם לכסף יש משמעות, אבל פה, אם אני אקח נגיד, זה לא כל כך קשור, אבל את מה שקרה עכשיו עם העצרת של החייל הזה, אנשים שרוצים או לא רוצים לשיר ולהשתתף בעצרת הזאת, אז המשמעות של להתחבר לתוכן הספציפי הזה, יש איזה משמעות כלכלית בסופו של דבר, ואני חושב שהזכות המוסרית היא בעצם, זו בעצם הזכות שנשמרת ליוצר, שרק הוא יחליט מה הוא עושה בעצם עם היצירה שלו ולאיזה תוכן ובמובנים האלה. כמובן גם מה שאמרת, שזה הזכות לקבל את הקרדיט,
לא משנה אם זה, אם לקחו יצירה שלך ושילבו אותה באיזשהו אוסף, ואז אתה ליד השם של היצירה, אתה מקבל את השם של הקרדיט, או ששילבו אותה בסרט קולנוע, או בסדרת טלוויזיה, בסופו של דבר ברולר, אתה זכאי לקבל את הקרדיט שלך, ואם לא, אז נפגעת לך הזכות המוסרית. אני חושב, תקן אותי, אני טועה, יורי, קווה שזאת הזכות בעצם היחידה שאינה מועברת לאקום, זאת אומרת, היא, בגלל שהיא אישית ו... כן, בעצם. נכון? אז כן, אז אם בעצם הרישיונות שניתנים, או בעצם הרישיון הסמיכה שניתן מאקום, אינו כולל את הזכות המוסרית, וזה משהו שבאמת מקודם דורון שאל, כמה יוצרים יש כאן, אז לא הרבה, לא הרוב לפחות הרים את היד, אז מי שלא יוצר, חשוב מאוד לדעת, שידע, שליוצר כן יש את הזכות הזאת, וצריך להגיע בסופו של דבר ליוצר ולשאול אותו, תגיד, אתה רוצה להיות מעורב בתוכן הזה, או אתה לא רוצה להיות מעורב בתוכן הזה? אני אתן תרומה מטלוויזיה, כי לא דיברנו על טלוויזיה, וטלוויזיה זה דבר מאוד חשוב. במסגרת היצירה שלי אני עושה הרבה מאוד פסי קול של סדרות טלוויזיה ישראליות. למשל, יש סדרה שזה קלאסי, נקראת היחידה, לוקחים כמה אנשים מפורסמים, הופכים אותם ללהקה צבאית, הכל על מדי צה"ל, הכל סדרה בשיתוף מלא עם צה"ל. כל פרק יש מופע שלם כמו של להקה צבאית ושרים פה את מיטב שירי ארץ ישראל מאז ועד היום. לפי רישיון הסמיכה אני לא חייב להתקשר לאף אחד, אני גם היועץ המוזיקלי ואני אחראי על ההסדרים, אני לא חייב להתקשר לאף אחד כי יש רישיון סמיכה ומותר לשדר את השיר בטלוויזיה. נכון. אבל מכיוון שזה אני גם מחנך את המערכות מסביבי שיש מצב שמישהו בקצה לא ירצה להיות משוייך לסדרה שכולה על מדים ושייכת לצהל, ולכן אני עובר אחד אחד, ותאמינו לי זה עבודת נמלים, אבל צריך לעשות אותה, לעבור כל יוצר, ואם הוא נפטר יש לו יורשים, ולברר, להסביר מה זאת הסדרה, איפה היא משודרת. יש בן אדם שלא בא לו שהסדרה תהיה משודרת בהוט כי הוא רב איתם ולא משנה כמה כסף, ולא משנה כמה כסף היו משלמים, לא משנה כלום, הוא לא רוצה להיות מחובר לזה. זה קצת בעייתי, אבל אני אתן דוגמה אולי מהחיים. רשות השידור הפיקה סדרה על תולדות ההומור הישראלי, ובמסגרת הסדרה היא שידרה את הגשש החיוור עם השיר הידוע מים לדוד המלך, אם אתם זוכרים, הם מרימים את הידיים ורואים להם את התחתונים וכו'. ובסוף הפרק הזה ברולר לא הופיע שמו של, אתם יודעים מי כתב את השיר? עקיבא נוף. כל הכבוד. חבר הכנסת לשעבר עקיבא נוף, שמודע היטב לזכויות היוצרים שלו ולזכות המוסרית שלו, כעס מאוד שמצאו לנכון לציין מי הגיש את התי לאורך של הסדרה בחדרי העריכה, בכל הכבוד, אבל את שמו כמי שיצר את השיר האגדי הזה, האלמותי, מים לדוד המלך, לא פרסמו, לא ראו לנכון לציין. ולכן הוא טבע אותם למשפט וזכה ב60,000 שקל, זה מה שנקרא תביעה סטטוטורית, הוא זכה ב60,000 שקל, כמובן רשות השידור התנצלה והבטיחה לתקן את זה, היא לא תקנה את זה. אני רק רוצה עוד דבר קטן לגבי הזכות המוסרית, שבאמת אנחנו נתנו פה הרבה דוגמאות של אודיו ויז'ואל, כלומר של חיבור של קול ותמונה, אבל הזכות המוסרית נשמרת גם כשאנחנו מדברים, נגיד לקחת טקסט מסוים ולשים אותו בכניסה לבניין או לבית עסק. כן. גם זאת הזכות המוסרית, זאת אומרת לשייך בין היצירה שלי לבין אותו בית עסק, האם אני רוצה או לא רוצה את זה, זה זכותי להחליט. יש דוגמה נהדרת שחברת פייפל קישתה את כל המשרדים שלה, כל משרד יש בו יוצר וקטע מהשיר שלו, היא עשתה והיא פנתה אלינו ופנינו לכל יוצר ויוצר, קיבלה רישיון, המשרד מקסים. דוקטור ננטל, אתה יש לך הרבה ניסיון בתחום, לא רק מהצד האקדמי, אבל אתה כבר כמה שנים עוסק באקדמיה בצד התיאורטי של הנושא של זכויות יוצרים. זה ממש, אני חושב, ברור כבר לכולם מאליו שהעולם הזה של זכויות יוצרים היום הוא לא עולם שהיה לפני 20-30 שנה, וזה בגלל כל מהפכת האינטרנט והמידע. ואני אשמח אם תוכל להקדיש כמה דקות ולספר לנו מה בעצם בעידן האינטרנט, איך אתה רואה את כל נושא זכויות היוצרים, לא כל נושא, איך אתה יכול להעיר לנו כמה נקודות בהקשר של האינטרנט. טוב, אני אתחיל דווקא מהשישה ימים של הבריאה. כשאלוהים ברא
הוא ברא את השמש, את הירח, את המים, כל ציפור, כל מיני בעלי חיים, עשבים, אבל הוא לא ברא זכויות יוצרים. זכויות יוצרים זו המצאה מאוד צעירה, זה משהו מאוד מאוד חדש, וכל חבריי לפאנל וכולנו מתייחסים לזכויות יוצרים כאילו זה מובן מאליו. אז זה לא מובן מאליו, זה בעצם חלק שהוא חלק מהמהפכה התעשייתית, הוא איזה ספין של התעשייה הפיזית שבצידה באה והתפתחה מה שנקרא תעשיית הפטנטים, לאחר מכן מדגמים וזכויות יוצרים, וזה כאילו, אם אתם מסתכלים על זה נכון, זאת הייתה מהפכה ראשונה. מהפכה תפיסתית ראשונה, בכלל שיש ערך למה שהוא מופשט, והוא יכול לקבל איזשהו כימות כלכלי. כשזה קרה, זה הפך להיות יום פריצת הלבה של הווזוב על פומפי. הכל נמחק, ומה שהיה ברור מאליו שאפשר לעשות בו שימוש, פתאום לא היה מותר לעשות. ומתחילים את העולם מחדש. ואני מציע לכם לפעמים ללכת לבקר בפומפי, ואז תבינו גם למה אמרתי שאני קשור בין מזון לבין מוזיקה. כשמטיילים בעונה נכונה בפומפי, אז בין טיפות הלבה הישנות מוצאים המון תותים. ותותים הפך להיות בזמן האחרון שיר ידוע, אחד מתוך לפחות ארבעה שאני מכיר. השיר האחרון, החיים שלנו תותים. החיים שלנו, ראפר מספר שהם תותים. ומספר את צרותיו וכל מה שכרוך בזה. אני מזכיר לכם שהיה שיר, ואתה תספר לי עליו קצת יותר, אדון ניצני, על מרכיז הכל בסדר. אתה זוכר את השיר הזה? איך? מרכיז הכל בסדר, הבית נשרף. לא זוכר אפילו מי סיפר את הסיפור הזה, שיר מלפני, אני חושב, אסתר עופרים, משהו כזה. אותו סגנון, אותו רעיון של הכל בסדר, חוץ מאשר הכל לא בסדר. אז אלה התותים. אז התותים, הבאתי לכם את התותים כדי שתראו, לא סתם. יש כיבוד? יש כיבוד. זה אומר שקשור לאוכל, למזון. הבאתי לכם תותים. זה גם לקהל? מדוע? גם לקהל, זה לקהל. עכשיו, התותים מסמלים גם את השירה, את החידוש. אם תקראו את השיר של יונה וולך על תותים, זה שיר אחד. והשיר החדש על תותים הוא משהו חדש. עכשיו, למה אני מספר לכם את כל הסיפור הזה? יש תותים על הבמה, אתם מבינים. כן. והם מדהימים, אגב. התותים הללו הם סימן להתחדשות של המהפכה באינטרנט. כי אם הווזוב חיסה את פומפי לפני מבחינת הזכויות ויצר בריאה חדשה, האינטרנט הוא למעשה סדום ועמורה שבסופה יש הנץ של פרחים חדשים. ואני אסביר בקיצור בסיפור אמיתי ש קרה לנו לפני שלוש, ארבע שנים. בחור בשם מישל עלה לארץ, הוא בן להורים, אמא נדמה לי צרפתיה יהודיה, אבא היה אנגלי, נולד בסקוטלנד או משהו כזה, הוא חי בצרפת, רכש כל מיני דברים בכל מיני מקומות בעולם, בתים פה, בתים שם. העיסוק העיקרי שלו היה ייצור הולוגרמות, שהוא מציג אותם בליווי מלל ושיר ומוזיקה, ואת כל הדבר הזה הוא פרסם בכל מיני מקומות בעולם. הוא עלה לארץ, אני חושב, לפני כמה שנים טובות, לא הרבה, קיבל את הזכויות שלו בתור עולה, ואז היום הוא אדם בעל, הוא כבר לא, כי הוא מת בגיל 50, אבל כשהוא נפטר הוא היה בעל שלוש אזרחויות, צרפתית, אנגלית וישראלית. הילדים שלו ואשתו שחיו פה בארץ מתחילים לבדוק מה יש להם בירושה, אז יש בית פה ובית פה ובית שם ובית שם, ופתאום מישהו אומר להם, רבותיי, יש לכם זכויות. אז אומרים, מה זה זכויות? ואז אומרים, תראו, האבא שלכם את הדברים שהוא עשה הוא העלה על שרת באיי שיסל, וחלק מהדברים שהוא הציג אותם, הוא הציג אותם באיזה מוזיאון בשטרסבורג.
וחלק הוא התקשר עם יוריק, וחלק אחר הוא מסר ליוטיוב. אז אנחנו שמחים לדעת שאקום ויוטיוב מצאו איזשהו מנגנון של שיפור זכויות, אבל של דברים שקורים בארץ, לא דברים שקורים בעולם. ואז כשהם באו אלינו, שאלו אותנו, רגע, סליחה, מה יש לנו ביד? יש לנו זכויות. אמרתי, כן, זה נכון שיש לכם זכויות. אבל הדין של הירושה בצרפת שונה מדין הירושה באנגליה, ומדין הירושה בישראל. עכשיו שימו לב, האיש נפטר בגיל 50. הזכויות שלו הם לעוד 70 שנה. אף אחד מהאנשים לא ידע איך מממשים את הזכויות במקומות ההם. יש מיסוי, אין מיסוי, על מה המיסוי, מיסוי ירושה, לא מיסוי ירושה, איך מממשים את הדברים. עכשיו, כל זה הוא חלק ממהפכת האינטרנט, משום שהאינטרנט יצר מצב שמצד אחד הכל גלובלי, ומצד שני, מאחר ואנחנו לא יודעים איפה האינפורמציה בעצם יושבת, אם היא יושבת, שלא נדבר על בעיה, כאשר ביל שיסל, השרתים ילכו לאיבוד. או מישהו ימזג אותם בחברה אחרת. לאיפה בכלל ילכו הזכויות? בקיצור, אנחנו נמצאים היום על סיפה של סדום ועמורה במובן הזה של מהפכה נוספת, כשהפתרונות לעניין הזה מבחינת הזכויות הם בהרבה מאוד סימני שאלה, ולא כל אחד מאיתנו יודע לתת את הפתרון הנכון ולומר החיים הם תותים. תודה. אני רוצה לתת לכם זמן לשאלות, אבל אני רוצה באמת רק בקצרה עוד הערה אחת בהמשך לדברים היפים של דוקטור ננטל. בישראל היא אחת המדינות, ויש הרבה מדינות כאלה, שברגע ששיר יצא לאור בצורה מסחרית, אז כל אחד יכול ללכת ולהקליט אותו, רק לשלם את התמלוגים שמגיעים לאקום, והוא לא צריך לבקש רשות מאף אחד. יש מדינות שזה לא ניתן, ואתה צריך לבקש מה יוצר, על כל קאבר מה שנקרא, אתה צריך לבקש ממנו רשות. אז בעבר לא היה בעיה עם דבר כזה, היה מישהו עושה פה קאבר בישראל, היה מדפיס את התקליטים, דיסקים אחרי זה אפילו בישראל, היו משמיעים את זה בישראל, העולם לא היה גלובלי כמו שהיום. היום באים אליי אנשים, ואומרים לי, תשמע, אני, הנה יש לי קאבר, אבל אני רוצה לשים אותו ביוטיוב. אז מה, אבל זה בסדר? ואז אני אומר, כן, אבל ביוטיוב יכול להגיד מישהו בשוודיה, יכול לשמוע את השיר הזה בשוודיה, ובשוודיה החוק אומר שאתה צריך לקבל אישור. זאת אומרת, הקאבר הזה הוא חוקי בישראל, והוא לא חוקי בטריטוריות אחרות. עכשיו, בעולם גלובלי כזה, מה עוזר לי שאני יכול לעשות את זה בישראל, את הקאבר, ואני לא יכול לשים את זה בתחנת רדיו צרפתית או משהו כזה? שזה בעיות שאפשר לדבר עליהן שעות לגבי בעיות של עידן האינטרנט והגלובליזציה וזכויות היוצרים מצד שני. כי קאבר, אתה יודע, זה תלוי. אם הקאבר הוא מדויק ונעשה בדיוק כמו שהמקור, אז יש רשות לעשות אותו. אבל במידה ואתה עושה קאבר שהוא קצת שונה, בעיבוד שונה וכו', אתה חייב לקבל היתר. לגבי העיבוד, דווקא החוק החדש אמר שזה צריך להיות מדויק חוץ ממה שקשור לעיבוד, וזה פתח פתח גם לעשות קצת שינויים ביצירה עצמה. אתה צודק. טוב, אני הבטחתי פה להשאיר זמן לשאלות, בבקשה. שאלה שלי לאקום. תראה, יש אנשים מבוגרים אומנים שמצבם הכלכלי בחירה. אנחנו רואים אותם מנגנים ברחובות. עכשיו, מה אקום יכול לעשות עם הקרן שיש לו הרבה כסף בטח, לשים חלק מהצד, לתת להם לפחות איזה גמלה שהיא? אתה מתפרץ לדלת פתוחה, כי בהסכמה של כל היוצרים הוקמה באקום קרן שנקראת קרן הרווחה ליוצרים חברי האקום, ומי שחבר באקום הוא באופן אוטומטי חבר בקרן הזאת, והקרן הזאת מקבלת פניות מכל יוצר שנמצא במצב קשה וצריך סיוע ועזרה. צריך לזכור שהקרן הזאת מתקיימת מתמלוגים של היוצרים שיצירותיהם מנוגנות ומושמעות, ובזכותם אנחנו מקבלים את התמלוגים מהשוק, מהמשתמשים. אז הקרן הזאת היא לא בלתי מוגבלת. יש ועדה שבוחנת כל פנייה. אגב, אם אתה יכול לפנות אליי בסוף הסשן ולהגיד לי מי מאמו, ואני אסביר לך בדיוק איך לפנות. זה חופשי באתר שלנו, כל חבר יכול להיכנס לאתר ולראות את כיצד מגישים את הפנייה הזאת בצורה מסודרת.
הוועדה הזאת במידה וזה מקרים אקוטיים, אז היא גם מקבלת החלטות טלפוניות ולא צריכה להתכנס וכו'. כן, יש... כן, בבקשה. דורון, ציינת מקודם רישיון סמיכה. לא הבנת מה זה. רישיון סמיכה, שאני מצטרף לאקום, אני בעצם נותן... יורק דיבר על זה הרבה מקודם, אני בעצם נותן לאקום את הרשות להשתמש ביצירות שלי ולתת אישור למשל לתחנות הרדיו להשמיע, למשל לטלוויזיה להשמיע, למשל לאולמות שמחה להשמיע, מבלי שכל אחד יצטרך לשאול אותי מותר לי או אסור לי להשתמש ביצירות שלך, כי אי אפשר לעבוד ככה. אוקיי? אני חושב שהדוגמה הכי טובה באמת זה טלוויזיה. בהקשר שלי, רוצים להשמיע שיר שלי באח הגדול, יש להם אישור לערוץ 2 לקשת, אישור מול אקום להשמיע מוזיקה והכל בסדר, הם לא צריכים לבקש ממני את זה. המילה, רק כדי להזיז, המילה סמיכה מתכוונת לזה שנותן הרישיון, שזה אקום, אומר לך, אומר למשדר, לרדיו, יש לך אפשרות להשמיע כל דבר שיש לנו בקטלוג, לפי רצונך, מתי שאתה רוצה, כמה שאתה רוצה, רק תדווח לנו, זה הכל. אתה מחוסה, נכון? סמיכה זה מלשון, אתה מחוסה. אתה מחוסה, בדיוק. זה נכון, אבל הייתי רוצה לומר שלמילה סמיכה, יש גם משמעות נוספת כשכותבים אותה בסמך, תומך. נכון. אז זה דאבל מינינג בעצם. יפה, כן. מה הרעיון הוא? באנגלית זה בלנקט. הרעיון הוא שזה בלנקט לייסנס. בלנקט לייסנס. זה ממש סמיכה. למה זה סמיכה? כי אתה, כמי שרוצה להשתמש בהרבה יצירות, ואין לך את האפשרות לפנות כל פעם ולבקש רשות ממישהו אחר, אתה אומר, אני רוצה להיות מכוסה. תנו לי איזה כיסוי שיגן עליי. אז אקום נותנת לך את הסמיכה הזאת. מתחת לסמיכה הזאת נמצא כל רפרטואר אקום, ואתה יכול להשתמש בו, אוקיי? בתנאי שאתה מדווח על כל שימוש שאתה עושה בכל יצירה ויצירה, ושאתה משלם תמלוגים. כן, בבקשה. כל מהיר וברור, רק מה ששואלים אותו במה, זה רק מצד... מצד אחד של המתרס. מצד שני יש לה מתרס. מצד שני יש לה מתרס, זה כל אלה שבעצם משתמשים בצורה כזו או אחרת ביצירות, והם נתקלים, משקיעים בערב, בכל מיני גופים שאין ביניהם שום סינכרוניזציה. כל אחד בא ורוצה את הנתח שלו. פדרציה, אילם, אקום, כל שני וחמישי קם איזה איגוד חדש, אומר, רק שנייה, גם לי יש זכות. עכשיו, אני גם מגיע... בעלי זכות למגישי התה באולפנים, כי גם הם עזרו שהשיר הזה יהיה כתוב. ואף אחד לא מסתכל על הצד השני שבא ואומר, רק שנייה, כל אחד רוצה איזה חתיכת בשר מאותו גוף, אם זה ממועדונים, אם זה תחנות, אם זה כל מי שמשתמש ביצירה. ואז שומטים את הקרקע מתחת לאותם מקומות שבעצם אומרים, רק רגע. לא זו בגלל שיש לנו את שלטונות הרשע, שכולם יודעים מי הם, שלוקחים איתנו מיסים השכם והערב, ומחבש, ומשטרה, וזה וזה וזה. עכשיו גם באים בעלי הזכויות, שבעצם אנחנו כבעלי מקומות או כאלה שמשלמים זכויות, באים ואומרים, רגע, מה נשאר? תציג את עצמך. אני, שמי אלי, ואני הבעלים של האוזן השלישית, בעלי האוזן ובעלי חנות. ויוצא מצב אבסורד, שכל שני וחמישה בא מישהו, שני וחמישי בא מישהו, ואומר, רגע, גם לי יש זכות. זה הגיע לאבסורד לפני כמה שנים שאקום באו לאוזן השלישית שמזיקה בחמת הקליטים, ומי שמכיר אותה יודע כמה אנחנו מקדמים מוזיקה במדינה הזאת ותומכים באומנים מהצד השני של ההפקה. הוא אומר, רק שנייה, יש לך מכונות הקליטים, אתה משמיע מוזיקה ברקע, בוא תשלם לנו. אותו דבר הפדרציה. הוא אומר, רק שנייה, אתם קולטים מה אתם אומרים? אתם בעצם מה שאומרים, בא בן אדם שרוצה לרכוש את הדיסק של שלמה ארצי, לצורך העניין, אני שם את שלמה ארצי כאילו אחד מהבנפישרס הכי גדולים של אקום. אני רוצה לשמוע את המוזיקה שלו, אבל אני לא רוצה לשמוע את האוזניות. אני רוצה לשמוע את הרגע ברקע, אני רוצה לשמוע את הגיטרה כמו שצריך. סליחה, אני לא יכול להשמיע לך. כי אם אני אשמיע לך, אני צריך לשלם לאקום. בסוף אקום ירדו מההר הזה שטיפסו עליו. אבל הדבר הזה הוא רק דוגמה בזיר אנפין לכל הדבר הזה שאין סינכרוניזציה בין הדברים. ואגב, זה מאוד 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 דומה למה שקורה בעיריות שנותנות רישיונות למועדונים וכדומה. אין סינכרוניזציה בין התברואה לבין המתחדש לבין המשטרה. כל אחד בא ודואג לכיס שלו ולפינה שלו הקטנה, ובסופו של דבר כשאתה אוסף את הכל, אתה אומר רק שנייה, מה עם המקום עצמו שנותן את הבמה לכל הדברים? הוא בטל בשישים. אתה רוצה לה... כן. בקרב בקיצור אבל להגיד את זה. כן, נשתדל בקיצור רב. אלי, אתה לא מדייק. אני כ-15 שנה מנכ״ל אקום,
ולפניי הייתה מסורת והסכמה עם תעשיית התקליטים שמחנויות תקליטים לא גובים תמלוגים, הם רשאיות להשמיע בשטחן מוזיקה, והסיבה היא נורא פשוטה, אלי. לא, אני מדבר איתך, אני כבר 15 שנה שם. לפני, אז תשמע, הסיבה היא נורא פשוטה. הרעיון הוא שאתה כמוכר תקליטים מקדם את המוזיקה, עוזר לאומנים, אתה מוכר את תקליטיהם, אז אין שום היגיון שאנחנו נגבה תמלוגים על מה שאתה משמיע על מנת למכור את היצירות, אוקיי? ולכן הבנו את זה והבינו את זה לפניי, וזה לא קיים כבר הרבה שנים, אז בואו לא נטעה את הציבור. אוקיי, בסדר, אנחנו מדברים על, אתה יודע, על היסטוריה רחוקה מאוד. עכשיו לגבי שאלותיך או שאלתך המרכזית, והיא שכל שני וחמישי מגיע גוף אחר ואומר יש לי זכויות ואני רוצה לגבות נתח מהעוגת התמלוגים שאתה מדבר עליה, שאתה משלם. אני מסכים איתך לגמרי, ואני חושב שאקום היא היחידה בשוק הזה, ואני גאה לומר שאנחנו מוליכים יוזמת חקיקה שבעקבותיה יוקם גוף מרכזי שיקבע בדיוק מהי עוגת התמלוגים ואיזה נתח יש לכל גורם שיש לו זכויות. עכשיו בואו נגיד את זה בפשטות, יש, אני לא זוכר אם זה חמישה או שישה גופים בסך הכל, אוקיי? יושב פה אבי שמש בשורה הראשונה, שהוא ממייסדי ארגון שלא היה קיים לפני כמה שנים, והוא מייצג את התסריטאים ואת הבימאים, נכון? גם שהם בעלי זכויות יוצרים, והם הקימו ארגון והם גובים תמלוגים עבור השימושים בתסריטים, כי תסריט זאת יצירה, בימוי זאת יצירה, אז הם גובים על זה. אז זה גוף אחד שנקרא טלי, אוקיי? יש גוף שמייצג מ-1984 שמייצג את כל הזמרים והשחקנים שיש להם זכויות מבצעים, קיבלו בחקיקה זכות שקיימת בחול אגב, בהרבה מאוד מדינות, יש אמנה בינלאומית בעניין הזה, והמבצעים, הזמרים, השחקנים, הקוסמים, הרקדנים, זכאים לקבל גמול כל אימת שמשמיעים או מקרינים או מראים את הביצועים שלהם או או משמיעים את הביצועים שלהם, הם רשאים לקבל על זה תמלוג. ואותן מייצג את אשכולות, וגוף נוסף אילם שמייצג את הנגנים, גם כל אימת שמשמיעים נגינה של נגן שעשה הקלטה, אוקיי? אז זה גוף שלישי שקיים כבר. אז כשבית קפה משמיע יצירה, דיברנו קודם על טיסלאם, אז למעשה צריך לשלם גם לנגנים של טיסלאם, שהם במקרה חברי הלהקה, אוקיי? עכשיו, גוף רביעי שקיים בשוק בנושא זה, זה הפדרציה לתקליטים, הפדרציה הישראלית, שהיא סניף של הפדרציה הבינלאומית, שהיא נקראת IFPI, ויושב פה מוטי, שהוא עורך דין, והוא סמנכ"ל הפדרציה, נכון מוטי? סמנכ"ל הפדרציה, והם, יש להם זכויות בחוק זכות היוצרים, זכות כל אימת שמשמיעים את ההקלטה שהם הפיקו, שהם הבעלים של ההקלטה הזאת, יש להם זכות לקבל תמלוגים על זה. זו אותה זכות יוצרים שהם, שסיפרתי עליה קודם, יש להם זכות להתיר או לאסור את השימוש בהקלטה שלהם, אוקיי? וקיים, קיימת פדרציה נוספת, שזה הגוף החמישי, שזה הפיל, שזה אותו אותה זכות שדיברתי עליה קודם, של הפדרציה, אלא שזו פדרציה שהיא יותר באוריינטציה ישראלית בלבד, היא קמה כגוף נפרד אחרי שהפדרציה הוותיקה לא הסכימה לקבל חלק מהמפיקים לשורותיה, אז הקימו גוף נפרד, זה היה בעיקר בהתחלה גוף שהכיל את המפיקים מהתחום הים תיכוני, לאט לאט הוא התרחב וגדל, והיום יש בו הרבה אינדיז. אתה גם שם? אוקיי. יוריק, אנחנו טיפה קצרים בזמן, אז אם תסיים בזה שתגיד לנו, תספר לנו מה הלוח... האחרון זה אקום, זאת אומרת אנחנו מדברים על שישה גופים. מה הלוח הזמנים ומה הסיכוי שזה יקרה, כי אני כבר שנים מחכה לרגע לצערי הרב, אנחנו... שיקבלו אגרה אחת וישלמו וזהו. אלי, מתי יש לנו פלסטינים? לצערי, אנחנו הגוף... בבקשה. לצערי, אנחנו הגוף היחיד שמוליך את היוזמה הזאת, ניסינו לשתף את כל הגופים, אין להם עניין להיכנס למהלך הזה. הרעיון היה שיוקם... אתם בעד? כן.
סבבה. הם רק לא מצליחים להסתדר. הם רק לא מצליחים להחליט על החלוקה ביניהם. באופן טבעי אנחנו לא נחליט על החלוקה, כי זה הרעיון שמי שיחליט זה בית משפט מסודר שיקום, והוא יחליט מה הנתח של כל גוף. ולצערי הרב, אנחנו בודדים במערכה, ואף חבר כנסת לא רוצה לקחת הסיכון שהוא יביא הצעת חוק, ואז פתאום יבוא איזה שחקן ידוע, נציג אשכולות, ויעשה עליו עליהום, למה הוא הגיש את ההצעה הזאת, וכו' וכו'. אז אתם מבינים שהסיכוי הוא לא גדול, אבל אנחנו ממשיכים. אבל אהבתי את הרעיון של המחלקי התה. בשורה התחתונה. האיגוד החדש, מחלקי התה, זה רעיון מעולה, אנחנו נעשה את זה. אבל אלי, אלי, יש שורה תחתונה על השאלה שלך. בסוף, יש מסע ומתן על כל נושא, ויש דיונים על כל נושא, ואני חייב להגיד לך, כל אדם שחושב שהוא יוצא מהצבא וצריך לפתוח, זה לא קשור אליך חס וחלילה, לפתוח פאב, אנשים מסביבי, כל רמת שרונים, יאללה בוא נפתח פאב, הם צריכים להבין מה זה אומר. זה כל, זאת השורה התחתונה בעיניי, צריך להידען, וואו איזה קורס צריך לעשות, ואז אולי לרדת גם קצת מהעניין, ולא חייבים פאב לכל אזרח, כן? להפך, אני מבקש ממך לעודד הקמת פאבים. לעודד הקמה, אבל לפחות שידעו. טוב, יש פה הרבה שרוצים לשאול, אני מתנצל בשם כולנו, עושים לי פה ככה, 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 אז אם מישהו רוצה אולי ביציאה לשאול שאלות קצת, ננסה לעזור. תודה רבה לכם, היה לנו נורא כיף פה, אני מקווה שתודה רבה לקריה וליהודה.